disastrous nuclear deal. כן, חבר הכנסת אוחנה, ראש הממשלה נתניהו במסר תקיף שאומר אל תתעסקו איתנו. קודם כל חד משמעית הישג אדיר למדינת ישראל ולעולם כולו, לעולם החופשי כולו, הישג אדיר לנתניהו. אני חושב שאפשר היום לומר שמעולם לא ישב בוושינגטון ממשל אמריקאי שרואה לנגד עיניו את האינטרסים של מדינת ישראל כמו הממשל הנוכחי. ואני אומר את זה כמובן שבוע לפני העברת השגרירות, אני אומר את זה ביום שבו ארצות הברית פורשת מהסכם הגרעין עם איראן. נתניהו כמובן נוקט באותה טרמינולוגיה שאנחנו נוקטים בה כבר זמן רב. מי שיפגע בישראלים ייפגע שבעתיים. האיראנים חייבים להבין את הדבר הזה. הסורים חייבים להבין את הדבר הזה. וכל מי שהיציבות במזרח התיכון איכשהו חשובה לו, אני מכוון כמובן גם לרוסים, חייב להבין את הדבר הזה. אנחנו לא נשב בשקט בזמן שאזרחינו או חיילינו נהרגים.